מסביבי עם בלת הקפה, כך בסוף בטוח שיש מקום כזה. Welcome to Coffee Fee, Empire of Coffee. נססיתו תריב לי. אז מה יש פה? קפה חזק ומנהיג חזק. אני ההשראה שלהם. דמיינו אותי בצנצנת, אני אומר להם. איזה גבר נה. יש לי קולים מקצוענים. אני לוהט, תוציאו אותי. לא באמת, חם לי. יש לי טועמי קפה. יש לנו כאן קפה מגואטמלה, מברזיל, מסביירה. נססיתו, תרים להמנון. אין מקום כזה, יש קפה כזה. בואו לגלות את קפה אליט שלא הכרתם. קפה אליט. Empire of Coffee!